היי, אני כאן כדי לספר לכם משהו אישי. לא תמיד ידעתי מה המקום שלי, אבל היום, אחרי שנים של חיפושים, הבנתי שמה שבאמת חשוב לי זה ליצור מקום שמחבר נשים, מקום שמרגיש כמו בית. אז אני טליה, בת 28, נשואה לאביתר ואימא לארי, המתנה של חיי. לפני 7 שנים התחלתי ככתבת צעירה בישראל בידור. התפתחתי וגדלתי איתם במשך 2 ומלא פרויקטים בלתי נשכחים. משם עברתי לנהל את הסושיאל בפסטיגל והגשמתי חלום ילדות. וכשרציתי להעמיק את הידע הגעתי לעבוד בפיץ', בפרויקטים גדולים כמו נבחרת המשפיענים של סמסונג. אבל אז החיים קיבלו תפנית. אחרי טיפולי פוריות והיריון, הבנתי שזה הזמן לשתף את המסע שלי ולתת השראה לאחרות. יצרתי את הפודקאסט פתאום אימא יחד עם מעיין חברה שלי, שבו אנחנו מדברות על כל מה שאימא טריה עוברת, אבל זה היה רק הצעד הראשון. מכאן נולדה זמן אימא, קהילה של נשים שעוברות הכל יחד, אימהות, טיפולי פוריות, קריירה ואפילו רגעים של אופנה ושגרה, כי לכולנו קשה לחזור לג'ינס. זו קהילה שהיא בית, מחזקת, מצחיקה ומחבקת לכל אישה בכל שלב בחיים. כי בזמן אימא את אף פעם לא לבד, בואי להיות חלק.